הוא גם כן מתדמה לו כמו בחור, כמו חבר שלו, זה... הוא אמר לו, תעזוב אותך, אבא שלך, זה כבר זקן, זה שוטה. כבר חוץ מכבודו של אברהם, בן 137, חוץ מכבודו זה כבר, הדעת לא נמצאת איתו. איך, מה אתה מעלה בדעתך דבר כזה? איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יגיד ככה לשחוט? איך יהיה דבר כזה? ככה אתה חושב? זה מתחיל, זה לא ידע מה לעשות. אמר לו לאברהם, אמר לו לאביו, תראה ככה הוא עושה לי. אמר לו, ככה? עזוב אותו, זה שטן! עוד הפעם צעק, יגער השם בך שטן! תראה כמה כל כך היה, כל כך, כל הזמן בא להסתין עליו על אברהם. על אברהם ועל יצחק. הרי זה, כל המעשה הזה של העקדה, הכל התחיל ממנו. הוא התחיל להגיד, מה אמר? אמר, ריבונו של עולם, ממתי שנולד הילד הזה, עשה לך, הקריב קורבן לפניך, הקריב איזה משהו לפניך, הכל זה התחיל ממנו. יש האמת, יש עוד מדרש אחר שאומר שישמעאל התגרה בו ביצחק. אמר לו ישמעאל ליצחק, מה החוכמה שלך? אתה תינוק קטן, נימולת. אתה כולו בין שמונה ימים, אתה נימולת. הוא הראשון הרי שנימול בין שמונה ימים, זה הראשון. לכן גם שמו יצחק. יצחק זה בן שמונה ימים, לכן גם אם תיקח את המילה יצחק, יצחק זה אותיות יצק חטא. זאת אומרת, יצק את הדם, הדם של המילה, שזה כמו קורבן, בזוהר הקדוש כתוב, שזה כמו כל הקורבנות כולם. אז יצק, מתי? בשמיני, הוא הראשון שנימול לשמונה ימים. יש, ראיתי דבר מאוד יפה, היה אחד מידידיו של המעריל, אחד מתקופת הראשונים, יש לו ספר נקרא חתן דמים. אז הוא הרב כותב דבר מאוד מעניין, אומר, אם אנחנו נשים לב כמה זמן עד היום השמיני, ממתי שהתינוק נולד, עד היום השמיני שהוא נימול בו, כמה שעות יש בו, בוא נעשה חשבון. אומר, תיקח שבעה ימים, שבעה ימים כפול, שבע כפול 24, זה 168. אומר, אחרי זה, הליל, ליל השמיני, זה עוד 12 שעות, ביחד יצא לך 180. אומר 180 כמניין שנות יצחק אבינו עליו השלום, שחי 180 שנה. אומר, וזה גם גימטריה ממעל. ממעל, כמה זה גימטריה? מ, עין, למד. גימטריה 180, ממעל העצים. אותו גם גימטריה עקוד. אותה גימטריה עקוד, גימטריה 180. כנגד 180 שנה שיצחק אבינו עליו השלום חי. אז בקיצור, בא ישמעאל אומר לו, אתה תינוק היית. מה זה חוכמה? זה חוכמה שאתה נימולת? אתה תינוק בן שמונה ימים, לא הרגשת כלום, אתה לא יכול להתנגד, עשו לך ככה, עשו לך ככה. אני בן 13 שנה, אני כבר גבר, ומלתי את עצמי. אומר לו יצחק, מה אתה מדבר איתי על איבר אחד? מה הקדוש ברוך הוא יגיד לי שאני אקריב את כל כולי לפניו? אני אקריב את כל כולי לפניו. ואז בדיוק קרה את המעשה הזה. אז בקיצור, הכל זה עניין של השטן. ויהיה אחר הדברים האלה. אלה אחר דברים של שטן, נכון? ככה. זה גם, זה כן, שתי פירושים. רש"י... איך? נכון. רש"י אומר שוואי אחר הדברים האלה, יש מרבותינו אומרים, אחר דבריו של שטן, שהיה מקטרג ואומר, מכל סעודה שעשה אברהם לא יקריב לפניך פר אחד או איל אחד, אמר לו כלום עשה עליו בשביל בנו. אילו הייתי אומר לו, זבח אותו לפני, לא היה מעכב. זה יש מרבותינו. ויש אומרים, אחר דבריו של ישמעאל, שהיה מתפאר על יצחק, שמל בן 13 שנה ולא מחה. אמר לו יצחק, באיבר אחד אתה מיראני, אילו אמר לי הקדוש ברוך הוא, זבח עצמך לפניי, לא הייתי מעכב. אז הנה, אז זה ככה עשה לכבודו של הקדוש ברוך הוא. אבל זה השטן לא שתק. ראה שלא הולך לו, לא עם אברהם ולא עם יצחק, לא הולך לו. ראה שהוא, אברהם, צעק עליו ככה, יגער השם בך השטן. אמר, מה נעשה? אמר לפתע, אמר, אני אעכב אותם. איך היה עקב אותם? לפתע היה שם יבשה, עשה את הכל כמו מים. הכל מלא מים. מלא מלא מים. זה מגיע אברהם אבינו עליו השלום. אומר מה, אני מכיר פה את המקום הזה. הכל כולו יבשה. מה זה עכשיו המים האלה? אמר, ריבונו של עולם, הגיעו מים עד נפש. ככה התפלל הקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא מיד חילץ אותו. זו הסיבה גם כן, אחד מהטעמים, שאנחנו עושים תשטיך בראש השנה. שאנחנו גם כן אומרים, רבונו של עולם, הגיעו מים עד נפש, אנחנו מלאים עוונות, תוציא אותנו מהעוונות, לכן זה אחד מהטעם. יש עוד טעם, לפי שאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. איפה ממליכים?
כתוב בגמרא במסכת אוריות י"ג, הגמרא אומרת איפה ממליכים את המלך? ממליכים אותו ליד המעיין. למה? כדי לומר לנו, כמו שהמעיין הזה הוא כל הזמן הוא מפקה והוא לא פוסק, ככה המלכות של המלך גם כן לא תיפסק. אז אנחנו המלכנו את הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו גם כן אומרים, תמלוך כל התפילה כולה, זה עניין של מלוכה. או, אבל זה השטן לא נרגע. טוב, זה גמר עם זה, הלך לשרה. אומר לשרה, מה, את יודעת מה קרה עם הבן שלך? זה, הוא הלך, שחט אותו, ככה בספר הישר מספר. זה שונה מדברי רבותינו שרש"י מביא במדרש רבה. הוא אומר שאז הוא אמר לה, בא לשחוט אותו. אז היא אמרה, או, התחילה לבכות, אבל מצד אחד אמרה, זה מה שאנחנו גם כן אומרים בפיוט, עין במר בוכה ולב שמח. מצד אחד היא בכתה ולא הייתה יכולה לסבול את זה, אבל מצד שני, אמרה, זה הקדוש ברוך הוא ככה רצה. אין יותר טוב מזה. העיקר, עולה תמימה לפני השם יתברך, אני מקריבה אותו בלב שלם לפני הקדוש ברוך הוא. אבל מה, בכתה, הייתה בצער גדול, אבל שמחה. הרי זה, לא עבר כזה חצי שעה, פתאום היא התבוטטה, הראש שלה היה כמו אבן בידי אחת משפחותיה. והיא הייתה ככה מצד אחד שמחה מאוד, שהיא עושה את רצון השם. אבל מצד שני, בוכה. טוב, אחרי זה אמרה, אני אלך לחפש אותם. מתחיל לחפש, מתחילה ללכת לכיוון, איפה ש... לכיוון העקדה, חפשת אותה מחברון לבאר שבע, מתחילה ללכת, זה, שואלת כל עובר ושב, ראיתם את אברהם בעלי ואת יצחק בני, ראיתם אותו, האם ראיתם אנשים פה שהולכים, זה, כולם, הוא לא מכיר, לא ראינו, אף פעם לא ראינו. עד שבא השטן בכבודו ובעצמו, עכשיו, הוא לא ידע שזה השטן, הוא היה ככה עם זקן, גם כן זקן לבן, ונראה ככה נחמד וחביב, אבל נחמד ונעים וגם ונורא כתוב. אז היה גם ונורא. וקיצור, בא אומר לה, כל מה שאמרתי לך, הכל שקר. זה, הוא לא נעקד, הוא נמצא בחיים, ושניהם כולם חיים וקיימים. היא שמעה את זה, מרוב שמחה, מרוב שכל כך שמחה, הגיע עד כדי, אדם שיותר מדי שמח, עד כדי שפרחה נשמתה. ככה כתוב בספר הישר. על כל פנים, איך שלא יהיה, התורה הקדושה אומרת לנו, והיו חיי שרה. 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים שני חיי שרה. והיו, אמרו רבותינו, בעלי התוספות ועוד הראשונים, מה זה והיו, כמה זה גימטריה והיו? 37. 37 זה היה חיי שרה. כל החיים שלה, האמיתיים, זה 37 שנים. למה? כל 100 שנה שלפני כן, כל 90 שנה, היא כל הזמן ציפתה לבלד. איך אמר אברהם, השם אלוקים, מה תיתן לי ואנוכי הולך הרירי, ובין משק ביתי ודמשק אליעזר, אף על פי שהאישה לא מצווה על פירה ורבייה. אבל בכל אופן, הגמרא במסכת יבמות סמך דלת אומרת, חותרה למראה, חותרה לזה, הוא מראה לקבורה, חותרה לידה, הוא מראה לקבורה. מה זאת אומרת? גם האישה צריכה איזה בן שתשען עליו, וגם מישהו שיחפור לקבר, שיקבור אותה. אז היא אדם שבלי בנים, חס ושלום, חשוב כמת. שתתלה בו, כן, כמו שכתוב אצל יוסף. אז ראיתי במילה הזאת, מחילה שאני קוטע. בכבוד. יש דרשה במקום אחר על שורש נתן, שאתה קורא ישר בעקוב, אומרים מילה יחידה בכל התורה. כן, יש גם שם. כמו מוכיח, ויהיו, נכון, נכון. נכון, יש גם שמש. שמש גם כן, אתה יכול לקרוא אותו. שמש יש. יש, השמש יצאה לארץ, כן, כן, יש, כן. אבל לכל אופן, כן, יש דברים שאפשר. השורש היחיד בתורה זה נתן. כן, יש, כן, נכון. יפה, כן, כן, יש עוד דברים שהם מים, גם מים, אתה יהיו כחנה מעט מים, מים אתה גם יכול לקרוא אותו, כן. אז והיו, אז זה 37, אלו היו חיי שרה. למה? לפי שבר מינן, הגמרא בנדרים סמך דלת אומרת לנו, שארבעה חשובים כמת, מי שאין לו בנים, סומה, מצורע ועני. כל ארבעה האלה חשובים כמת. מה שמעניין, שהסדר של הגמרא שמה, שסומה לפני מי שאין לו בנים. היה פעם, היה אחד מאוד מעניין, היה אחד עשיר גדול, שרצה לתרום כסף, למחלקה בבית חולים. אז היה לו ספק, האם לתרום למחלקת עיניים או למחלקת פוריות. אז הוא שאל את אחד מהתלמידי חכמים הגדולים, אמר לו, עדיף יותר למחלקת עיניים. אומר, למה? כי הגמרא אומרת, סומה הוא מי שאין לו בנים חשוב. משמע שסומה זה לפני מי שאין לו בנים, הוא חשוב כמת. אז בכל אופן, אז זה והיו חיי שרה. אחר כך התורה אומרת לנו, 100 שנה, 20 שנה ו-7 שנים.
אומר רש"י, למה נכתב שנה בכל כלל וכלל, וכלל, לומר לך שכל אחד נדרש לעצמו. בת מאה כבת עשרים לחטא. כמו שבת עשרים היא לא חטאה, הרי לא עונשים, הרי אינה בת עונשים. עד גיל עשרים שנה היא לא בת עונשים. יש, האמת היא, המקור של זה שלא בת, של, לא עונשים עד גיל עשרים, המקור שלו זה בגמרא במסכת שבת, דף פטט, שהגמרא שם אומרת שיצחק אבינו אומר לו לקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא, עד עשרים שנה אתה לא, לא עונש. אבל לא כתוב מפורש, זה רק באגדה. יש תשובת חכם צבי. יפה, או. אז יש תשובת חכם צבי. כן, כלפי שמיים, בדיוק. כלפי שמיים, אומר פלגה עלייך, פלגה עליך. יש דרשות, רבי יהושע בן שועיב, היה תלמיד הרשב"א, דבר מאוד מעניין. הוא אומר, בפרשת וישב, הוא אומר, מתי מברך על, על הילד, ברוך שפטרני מעונשו של הזה? הוא אומר, לא בגיל 13, כמו שאנחנו נוהגים, אלא בגיל 20, ככה הוא כותב הרב. למה? כי עד גיל 20, הקדוש ברוך הוא לא עונש בבדין של מעלה. אבל יש תשובת חכם צבי שהוא סתר את זה. למה? מצאנו בכמה מקומות. גם לעניין קורבן פסח. כתוב אחד קטן שהיה קטן מתי שהיה פסח, ואחרי זה הגדיל. כתוב שהוא חייב קראת אם לא עשה את הפסח. הוא שואל מה? בגיל 13 מה חייב קראת? הרי אתה אומר עד גיל 20. הוא אומר אלא, אין למדין מן האגדות. ככה כותב החכם צבי. טוב, יש בזה... אה? ככה, ככה הוא כן, ככה הוא אומר הרב. כן. בגיל 13 שננשו. דערה, נכון, נכון, נכון. אז בכל אופן, אז מה רבותינו אמרו? שהיא לא חטאה. בת מאה כבת עשרים לחטא. כמו שלא חטאה, לא בת עונשים, גם בת מאה בלא חטא. ובת עשרים כבת שבע ליופי. אז זה באמת שאלו הראשונים, מה זה בת עשרים כבת שבע ליופי? מי יותר יפה? אישה בת עשרים או ילדה בת שבע? ודאי שאישה בת עשרים. אלא, האישה בת עשרים, ככה מתרצים הראשונים, רבי אליהו מזרחי, אחד מהם מתרץ, שהוא כדי שהאישה תראה יפה, היא צריכה לשים כחל וסרק, ולשים כל מיני איפור וכל מיני דברים אחרים כדי שתתייפה. אבל זה בת שבע, היא יפה כמות שהיא. אז בקיצור, הייתה יפה. רבותינו אמרו, הרי בגמרא כתוב, גמרא במסכת מגילה דף ט"ו, הגמרא אומרת, ארבע נשים יפהפיות היו בעולם, ואלו הן? אה, או. שרה, רחל, אסתר ואביגיל. כל האמהות, תורה מיד, אבל בדיר רחל יפה. שרה, רחל, כן. איך, איך? בנך שהייתה יפה. על מי? אביגיל. אביגיל, גם כתוב שהלכו לאור שלה, שהרגליים שלה שהתגלו, והיה בדיוק. ואז, כן, ואז היה אור גדול שיצא מהרגל שלה, זה אביגיל. ורחב, גם כן כתוב. הגמרא אומרת, כל האומר רחב, רחב, חס ושלום. מיד נקרא בר מינן. הגמרא אומרת שמיד, אם מכיר אותה, רק היה אומר את השם שלה הזה. ויש אומרים גם ושתי. ויש אומרים שמוצאים את... יש אומרים ושתי ולא לא אסתר. מחלוקת אם... כן, אז אסתר, יש מחלוקת האם היא הייתה יפה מטבעה, או שיש אומרים היא רקרוקת הייתה, והחוט של חסד משוך עליה. זאת ראיתי שלקה באדם היא רקרוקת, ואין איזה שירקות כהדס. כן, אחפה. אלא מוכרח להגיד שזה לא ירוק, ובאתרוג ראינו את זה. כן, כן, שזה קצת צהוב. בין כף החיים והחמדת ימים לבין הגמרא בעירובין. ירקרוקת הייתה כהדס, זה הגמוי רב. זוהר הקדוש אומר שלקה באדם ירוק. וזה ההוד שלה, ומכאן להגיד שהייתה צהובה. אהה, שהייתה צהובה. יפה. אליעזר בן יהודה שיבש את השפה העברית. כן, נכון, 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 נכון. יפה אמרת. אז בכל אופן, אז מה רבותינו אמרו שהיא לא הייתה בת... היא לא הייתה בכלל בזה, לא היה לה חטאים. ולכן, גם יש כאלה מפרשים, זה מה שכתוב, אתה מוצרה בקירת ארבע, למה? כי היא חברה של ארבע שמתו בעתיו של נחש. גמרא בשבת דף נ"ה, ובבא בתרא דף ט"ז, נכון. הגמרא שם אומרת, יש ארבעה שמתו בעתיו של נחש, ואלו הן? בנימין, בנו של יעקב, עמרם אבי משה, ישי אבי דוד, וכלאב בנו של דוד, ויש אומרים גם יהושע, בזוהר הקדוש כתוב. יפה, זה רב... יפה. הגאון רב עקיבא איגר שם, בגיליון הש"ס, במסכת שבת נ"ה, הוא הביא את הזוהר הקדוש. הוא אומר, גם יהושע בן נון לא היה בחטא. אז בכל אופן, אז יש כאלה פירשו, זה מה שכתוב, אתה מוצרה בקריית ארבע. מה זה בקריית ארבע? כמו עם הארבעה האלה שמתו בעתיו של נחש, גם היא, גם כן, הייתה כמוהם, שלא היה לה חטא. יש במדרש כתוב, יש מדרש פליאה שכתוב, שאדם הראשון, עליו השלום, קרא את כל התורה כולה. כיוון שהגיע לפרשת חיי שרה,
התחיל לקרוא תרגום. מה קרה? התחיל לקרוא תרגום. אדם הראשון קורא כל הזמן תורה. הגיע העשרה, תרגום. מה קרה? אלא, בזוהר הקדוש, פרשת בראשית, דף נונזן עמוד ב', כתוב שם שלעתיד, כל אחד שנפטר, שמת בר מינן, שמת לחיי עולם, אז הוא לפני כן נפגש עם אדם הראשון. אז הוא בא בטענה לאדם הראשון. אומר, אתה הבאת את המיטה לעולם, בגלל החטא שלך. אמר לו, אני חטאתי רק חטא אחד. אבל אתה כמה חטאים עשית במשך ימי חייך? אתה מדבר עליי שעשיתי עוון אחד? תראה כמה חטאים, בוא נראה. נפתח את הספר שלך. זה אומר, פה אדם הראשון התחיל לפחד. אומר, שרה ממנו עליה השלום, הייתה בלי חטא. הרי כתוב, שנה, שנה, שנה. זה אומר שבלי חטא. אכן אמר, עזוב, אני לא קורא את התורה, אני קורא את התרגום. מה כתוב בתרגום? לא כתוב שנה שנה. כתוב, עבור חיי שרה, 127 שנים. אז מזה, זה הסיבה שהוא התחיל לקרוא את התרגום. אז מה אומר אחר כך? שני חיי שרה. מה זה שני חיי שרה? אומר רש"י, כולן שווין לטובה. מה זה כולן שווין לטובה? כל כך כמה איסורים עברה, לפני כן עד שקיבלה את הילד הזה, ואחרי שגם קיבלה אותו, היה לה את כל הצער הזה של הגר וישמעאל וכל הצער הזה. איך אתה אומר כולן שווין לטובה? אלא מכאן רואים שאפילו ש... איך דוד המלך עליו השלום אמר? שבטך ומשענתך הם הינחמוני. לא רק המשענת זה המנחם אותי, אלא גם השבט של הקדוש ברוך הוא, גם זה אפילו גם כן מנחם אותו. למה? מפי עליון לא תצא, אין רע מאיתו יתברך. אז הם היו הצדיקים, שרה אמנו עליה שלום, כמה שיסורים סבלה, הכל היה לטובה. אחר כך הכתוב מדבר פה, יש פה ויכוח בין אברהם לאפרון, אמר לו שמה, כתוב, שמענו, אדוני, נשיא אלוהים אתה בתוכנו, במבחר כברנו כבור את מתך, איש ממנו את קברו לא יכלה ממך מקבור מתך. נשאלת השאלה, מה זה המילים האלה? לא יכלה ממך. מי דיבר איתו? מה זה לא יכלה ממך מקבור מתך? אלא פירשו המפרשים, פירוש נפלא מאוד. אומר, מה זה לא יכלה ממך? הם אמרו לו, גם אתה אברהם, עוד מעט אתה תמות, שיהיה לך מקום. אז הם פתחו פה לרעה. אמרו, לא יכלה ממך, אם אתה תמות, הנה, גם לך עכשיו יש לך מקום. אז הוא... אברהם החזיר להם תשובה כנגד, מה אמר להם? וידבר איתם למור, אם יש, אם אתם רוצים להתחיל, אם יש, שחלילה עוד מיטה, זה את נפשכם, זה נפשכם יהיה במקום הנפש שלי, לקבור את מתי מלפניי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אחר כך, אמר הכתוב, תורה אומרת לנו, ואברהם זקן בא בימים, ואדוני ברך את אברהם בכל. מה זה ואברהם זקן בא בימים? אז רבותינו אמרו, יש אחד שהוא זקן, ויש לך אדם שהוא בזקנה ואינו בימים. יש בימים ואינו בזקנה. יש בגמרא במסכת שבת דף קה, הגמרא אומרת שמי שחס ושלום מתעצל בהספדו של חכם, הגמרא אומרת חס ושלום לא מאריך ימים. שנאמר, אצל יהושע בן נון כתוב, שלא הספידו אותו כמו שצריך, אז הזקנים לא האריכו ימים. לא האריכו שנים. שואלת הגמרא, כתוב שהאריכו ימים, אומרת הגמרא, ימים האריכו, אבל שנים לא האריכו. אז שואלת הגמרא, אם כן, מה שאנחנו אומרים, למען ירבו ימיכם וימי בניכם, אולי תגיד רק ימים ולא שנים. אמרת הגמרא, לא, אם אתה מברך את החבר שלך, אתה אומר לו אריכות ימים, זה ודאי שזה גם כן כולל את השנים. לכן, וזה פירשו את הפסוק. אז לכן זה פירשו את הפסוק. ואברהם זקן בא בימים, שלא תגיד אולי חלילה רק בימים ולא בשנים. לכן אומר, והשם ברך, בעניין של ברכה, אז ודאי שהוא יש לו גם ימים וגם שנים. אז מה כתוב בפסוק? והשם ברך את אברהם בכל. מה זה בכל? בכל עולה בגימטריה בן. ומאחר שהיה לו בן, היה צריך להשיאו אישה. אבל יש פירשו, מה זה העניין הזה? רבותינו בגמרא... כן, יש בגמרא, יש מחלוקת בגמרא, מסכת בבא בתרא קמ"א. האם זה בת, או האם בכל זה בת היה לו לאברהם ובכל שמה? ויש אומרים שזה כמו שרש"י אומר, שזה בכל שהיה לו בן. עכשיו, מה זה קשור אחד לשני?
ואברהם זקן בגלל שיש לו בן, מה זה קשור? אלא, לפי דברי רבותינו זה מסתדר יפה. גמרא במציאה אומרת, עד אברהם, אברהם טבע זקנה, אמר לפניו, ריבונו של עולם, אדם ובניו נכנסים למקום אחד, אין העולם יודעים למי יכבד, ומתוך שאתה מעטרו בזקנה וסבה, אדם יודע למי מכבד, אתה רואה פתאום זה זקן, אתה צריך לכבד אותו. לפי דברי רבנו, לפי הפשט, דווקא זקן שהוא בן 70. לפי רבנו הארי, כבר מגיל 60 כבר, גם כן צריך להחמיר כבר, זה ספק דאורייתא. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, דבר טוב טבעת, וממך הוא מתחיל. מתחילת הספר ועד כאן, אין בו זקנה. וכיוון שעמד אברהם אבינו, נתן לו זקנה, עדה ודכתיב, ואברהם זקן. זה ילקוט, הוא מביא את דברי הילקוט שמעוני. המדרש, כן, אבל זה גם גמרא. בדיוק. אז זה הגמרא. הגמרא בבבא מציאה פזיין. אז הוא טבע, אברהם טבע את זה מהקדוש ברוך. הגמרא במציאה, בבא מציאה דף פזיין. ראשו כתם פז. אז זה גם דברי המדרש. עכשיו, לפי זה, זה אפלה ופלה. והשם, ואברהם, איך כתוב? אברהם זקן בבא עמים. למה השם למה זקן בבא עמים? בגלל שבהשם באחת אברהם בכל. בכל אומר רש"י, זה בן. שהקדוש ברוך הוא הביא לו בן, אז עכשיו בגלל שהבן שלו נראה אותו דבר, יצחק ואברהם, שניהם נראים אותו דבר, לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? לכן עשה לו זקנה. אחר כך כתוב על יצחק, מה יצחק טבע? טבע איסורים. אמר לפניו ריבונו של עולם, אדם מת בלא איסורים, מידת הדין מתוחה כנגדו. ואם אתה מביא עליו איסורים, אין מידת הדין מתוחה כנגדו. שהאיסורים ממרקים את אבונותיו של אדם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, דבר טוב טבעת, וממך הוא מתחיל. מתחילת הספר ועד כאן, אין כתיב איסורים, לא כתוב איסורים. וכיוון שעמד אבינו יצחק, נתן לו איסורים, דכתיב, ואי כי זקן יצחק, ותכהנה עיניו מראות. אדם אפילו, זה רבותינו אמרו, צריך לדעת את הדבר הזה. אפילו אדם, מראה במסכת ערכין אומרת, אדם בא להוציא אפילו מטבע אחד, ויצא לו מטבע אחר, זה גם כן איסורים. אז כן, אז זה אפילו הדבר הזה, זה גם כן איסורים. כל דבר קטן זה איסורים, אז זה מחפר, כפרת אמונות. אז זה התחיל מיצחק אבינו. הגמרא אומרת שרבי יוחנן אמר, איסורים לא הם, לא הם ולא שכרם. אבל היו כאלה שביקשו, היו כאלה צדיקים שאמרו... נכון, אנחנו מבקשים, למה? כיוון שהאיסורים... אנחנו קשה, בדיוק, אנחנו לא... אם אדם, אז כן, אז הכל תלוי, כנראה שהוא ידע בעצמו. הכל תלוי באדם, כמה שהוא זה, אבל צריך לדעת את הדבר הזה, שכל איסורים שנמצאים פה בעולם, זה מחפר הרבה, מזכך הרבה. יש הרבה כאלה חושבים, יש זקן שהוא כבר, שכבר מחובר למכונת הנשמה. מה ייתן לו שהוא יישאר פה בחיים האלה? מה ייתן לו? כולם שואלים. מה ייתן לבן אדם הזה שיישאר? אתה יודע מה ייתן לו? אתה יודע כל איסורים, כל רגע שהוא נושם פה ובקושי ובכל האיסורים, כמה זה מזכך אותו שם למעלה? איזה היתר יש לך לבוא לנתק אותו חס ושלום מהמכונה הזאת? אז שבתות הרבה, עוד אמן, או ברוך הוא ברוך שמו. זה ודאי, זה ודאי. שתבוא בבית דין, מנעת ממני איסורים. יפה, נכון. גם אם לא מסיח, גם אם רדום, גם אם צמח. נכון, עצם העובדה שהוא זה, כן, זה איסורים, איסורים האלה הם מחפרים הרבה, מחפר הרבה עוון. אבל כמובן שזה לא על חשבון תלמוד תורה, אבל אחד שהוא באמת... זה איסורים של אהבה. זה איסורים של... זה הרב אהבה. כן, בדיוק, שזה איסורים של אהבה, נכון. אבל האמת היא, כדי להיות נקי ומזוכח, אז כנראה שגם אפילו תלמוד תורה לא מספיק. אתה רואה, יצחק אבינו עליו השלום, היה יכול לשבת ללמוד תורה. הוא גם, הגמרא אומרת שלא לא פסקה ישיבה מאבותינו, לא מאברהם, לא מיצחק, לא מיעקב, למד תורה כל ימי חייו. ואף על פי כן, אתה רואה, ביקש איסורים דווקא. אחר כך אומר, יעקב טבע את החולי. אמר לפניו, ריבון העולמים, אדם מת בלא חולי, אינו מיישב בין בניו. הוא, יש לו צוואה, יש לו ילדים, צריך לסדר את הסדר של הירושה. ומתוך שהוא חולה שניים או שלושה ימים, הוא מיישב בין בניו. אמר לו, חייך, דבר טוב טבעת, וממך הוא מתחיל. זה מה שנאמר, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה, אברהם חידש זקנה, יצחק חידש איסורים, יעקב חידש את החולי. ואז אחר כך, אבל יעקב חידש איזה חולי, חולי שבר מינן מתים ממנו. עד שבא,
חזקיהו מלך יהודה וחידש חולי שהתרפא. או, אז יש בזה שתי גרסאות, אם זה חידש את זה אלישע, או אלישע הנביא, או שזה חזקיה. אמר פה כתוב שזה, יש גרסה שיש במדרש אחר שכתוב שאלישע. מה כתוב? אמר לפניו, ריבון העולמים, לא טוב לאדם שהעמדת אותו עד יום מותו. זאת אומרת, אתה, שבשעת מותו כבר אין לו כוח לחזור בתשובה, ולקיים את המצוות אחרי שחזר בתשובה. אלא מתוך שאדם חולה ועומד, הוא עושה תשובה שלמה. זה שם אותו שהוא חולה, ואחרי זה, אז הוא חוזר בתשובה כמו שצריך. אמר לו, חייך, דבר טוב טבעת, וממך הוא מתחיל. זהו שנאמר בישעיה פרק למתחת. מכתב לחזקיהו מלך יהודה, בחלותו ויחי מכל יום. מכאן שהיה בין חולי לחולי, חולי כבד משניהם. זאת אומרת שהיה לו עוד חולי שהיה קשה מכולם, והוא התרפא ממנו. אז הראשון שהיה דבר כזה חולה והתרפא ממנו, זה היה חזקיה מלך יהודה. אז זה מה שאמר הכתוב. ואברהם זקן בא בימים. זה עוד פרשו, שהיה יש זקן שהוא בשנים ולא בימים. יש בימים ולא בשנים. מה זאת אומרת? יש אדם שהוא חי הרבה שנים, אבל לא מנצל את הימים שלו כמו שצריך. היה פעם מעשה היה, היה אחד שנכנס לאיזה עיר בוורשה שמה, היה שמה איזה עיר אחת, שהם כולם נכנס לבית הקברות. אחד כתוב עליו, זה בן 15. אחד, 15 זה הכי זקן שביניהם. אחד כתוב בן שנתיים, אחד בן 3, אחד בן 4. אמר, מה? זה ארץ אוכלת יושביה היא. כל כך צעירים מתים. אמרו לו, לא, רבנו, פה אנחנו הולכים, לא ברוטו, כמה בן אדם חי, כמה שנים, כמה הוא עבד את השם, כמה עבד את בוראו. אומר, זה אוכל, שתה, זה, גם אכילה ושתייה. אחד שעושה את זה, זה גם כן, זה לצורך עבודת השם. אבל זה היה ככה חכם אחד שהגיע לאיזה עיר. כן, יקראו בשמותם עלי אדמות, קראו בשמותם עלי אדמות. בדיוק, אז הוא אומר שזה הסיבה, אז זה עניין של, לכן הגמרא אומרת, מאריכין לו ימיו ושנותיו. חוץ מהשנים הוא לוקח כל יום ויום ולקח אותו כמו שצריך, זה מה שאומר. ואברהם זקן, זקן זה ראשי תיבות, זה קנה חוכמה, בא בימים, כל יום ויום לקח אותו מתחילתו ועד סופו. וזה, ואחרי זה, והשם באך תבם בכל. עוד אמרו המפרשים, יש מעשה היה, כתב אותו הרב קול ססון. מי זה הרב קול ססון? רבי מרדכי ססון, עליו השלום. הוא כותב, מעשה היה, כן, שנדוך, נכון. אז החכם הזה, עליו השלום, כותב, מחכמי בבל, הקדמונים. אומר, מעשה היה, מה? כן. אז הוא החכם כותב, שבעיר הקודש חברון, הוא אומר, היה כנראה בתקופה יותר מוקדמת, אומר, פעמים שהיו, בימות החול, על פי רוב לא היה להם מניין. פעמים היו מתפללים במניין, אבל ממש פעמים בודדות. אבל שבתות וימים טובים היה להם מניין. קבוע, שבתות וימים טובים היה מניין, בימות החול היו מתפללים בלא מניין. כל אחד מתפלל לבדו. אומר, והנה, הגיע ערב יום הכיפורים אחד, והם סופרים, רואים, כולם רק 9, כל הציבור כולו רק 9. אומרים, מה יהיה? אין לנו עכשיו, אין לנו מניין, מה יהיה? יום הקדוש הזה, כל כך יום קדוש, איפה קריאת התורה, איפה כל חזרת השץ, איפה קדושה, איפה קדיש, כלום, הכל שומם, לא ידעו מה לעשות. כל כך היו בצער, בסעודה מפסקת, כל כך היו בצער, והנה לפתע, פתאום נגלה להם איזה זקן אחד פתאום נכנס אליהם, נכנס זקן אחד גדול, בא נכנס אליהם. אמרו לו, בכבוד, רבנו, תאכל איתנו סעודה מפסקת, או, ברוך הבא, אתה משלים לנו מניין. אמר להם, לא, אני ברוך השם, תודה רבה, אני כבר אכלתי, וכבר אני, על פי ההלכה, אחד שכבר אכל, ובדעתו לקבל את הצום, אסור לו יותר לאכול. אמר, אני כבר אכלתי, כבר לא צריך יותר לאכול. טוב, בא, התפלל עימם, התפלל כל היום הקדוש הזה, התפלל ביחד איתם, והשלים להם מניין. אומר, עד שיצא הצום, והנה, אמרו, מי יזכה לארח אותו, בצאת הצום. בת קול יוצאת ואומרת, לך אכול בשמחה לחמך, כבר רצה אלוהים את מעשיך, מי יבוא יזכה? אמרו, זה החזן היה חסיד גדול. ידעו עליו שהוא חסיד גדול, היה גם בעל חלומות, היה רואה דברים בחלומות, והיה צדיק וחסיד.
אמרו, טוב, אנחנו, תיקח אותו אתה אצלך לביתך. טוב, זה בא, הולך ביחד איתו, והנה מגיע לחצר, הוא בא לכבד את האורח שייכנס, מסתכל מסביבו, רואה, האורח לא נמצא, איננו, מסתכל, מי נס... איפה? איפה נעלם האורח? לא מבין מי זה האורח, איפה? איפה הוא האורח? בקיצור, אחר כך בלילה, לפתע הוא רואה, בחלומו, היה חסיד גדול, זכה, הוא ראה את אברהם אבינו עליו השלום. אמר לו, אני הוא זה שירדתי פה למטה, כדי להשלים לכם את המניין, ראיתי שאתם בצער כל כך גדול, באתי להשלים לכם את המניין. זה עליהם, עליו השלום זכה. אז בזה פרשו המפרשים, ואברהם זקן בא בימים, בימים ראשי תיבות, ביום מחילה יש לי מניין. ביום מחילה, שביום ה... ביום הכיפורים, אז זה ישלים את המניין, זה בא אברהם אבינו עליו השלום. הרי זה הוא בא משביע אותו, את עבדו זה כאן ביתו, אומר לו, אישה אמר לך, אתה צריך ללכת, רק את בני לא תשב שמה. התורה מעריכה פה עם כל הסיפור הזה, ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו הילך, וכל טוב אדוניו בידו, מה זה כל טוב? הראה את שטר מתנה, כתב ליצחק, על כל אשר לו, כדי שיקפצו לשלוח לו את ביתם. ואז מה אומר? ויברך הגמלים מחוץ לעיר אל באר המים, לעת ערב, לעת צאת השואבות. עכשיו, מה הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא? ויאמר, אדוני אלוהי אדוני אברהם, אקרנה לפני היום, ועשה חסד עם אדוני אברהם, אומר, והיה נערה, תראה איזה כמה בקשות הוא מבקש, והיה נערה אשר אומר אליה, עתינה חדך ואשתה, ואמרה שתה וגם גמליך אשקה, לא מספיק. עכשיו יש לנו הלכה. בהלכה, בשעה שאדם רואה, אדם מסכן נמצא עם החמור שלו, וחמורו רובץ תחת מסעו. אומרת התורה, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב אמו. אמרו רבותינו, מה זה עזוב תעזוב אמו? אמו, דווקא ביחד איתו. אבל אם אגיד לך, אתה הנה, התורה צוותה אותך לעזור לי, אין מצווה, עזוב תעזוב אמו. זאת, זה פה עכשיו מה מבקש? מגיעה הזאת היא, הגמיעיני נמת, אתה אומר שתה אדוני, וגם גמליך אשקה. מה זה הדבר הזה? עכשיו גם לא מספיק, לא מספיק זה שהוא צריך להשקות, הוא עוד מבקש, לא מספיק רק את ה... שהוא, רק עליו, אלא גם חייב שתבוא ותשקה את כל הגמלים. איך יכול להיות דבר כזה? אלא אומרים המפרשים, זה אליעזר, ידע אצל מי הוא נמצא. ידע שהוא נמצא אצל אברהם אבינו עליו השלום. אברהם אבינו עליו השלום, לא, גם, היה מחפש. איפה בן אדם בן 99 שנים, רץ ופותח, באמצע עסק עם התחבושות, הוא רץ אחרי אורחים. כל החיים שלו זה חסד. אז הוא ידע, גם אישה שזה, גם אם היא תשקה אותו, זה עדיין לא מספיק. צריך באמת לראות את הרצון הכל כך גדול שלה, תראה ילדה כל כך קטנה, וכמה גמלים הוא צריך, 10 גמלים, ובא, והיא משקה, ועוד הפעם בתחה להשקותו, ועוד הפעם גם לגמליך ישעה, ואיזה מסירות נפש, ועוד הפעם היא רצה, והיא ממלאה את הכל, אז ראה, והפלא הגדול הוא, שרבותינו אמרו במדרש רבה כתוב, שזאתי, הנערה הזאת, מעולם היא לא יצאה מפתח ביתה, לכן, איך כתוב בפסוק? והנה רבקה יוצאת. אף פעם היא לא יצאה. זה פעם ראשונה שהיא יצאה. פעם ראשונה שרבקה יוצאת. מעולם לא יצאה מביתה. היא קימה את הכתוב. כל כבודה בת מלך פנימה. לכן גם בפסוק כתוב, והנערה טובת מראה מאוד בתולה ואיש לא ידעה. אומר הרב שבט מוסר בספרו חוט של חסד. אומר מה זה ואיש לא ידעה? איש לא הכירה. אומר אף אחד לא הכיר אותה. לא יודעים מי היא. היא כל הזמן הייתה בבית, בדיוק היום הזה, פלא פלאות, איך הקדוש ברוך הוא זימן, שבדיוק ביום הזה, איך שהיא יוצאת, ואז, וירוץ העבד לקראתה, ראה שעלו המים לקראתה, ותראה באיזה מסירות, הוא נוטה, איזה מסירות, היא משקה, ואיזה חסד, אמרה, הנה, אמר, עכשיו, אני יודע, שברוך, ויומר, ברוך אדוני אלוהי אדוני אברהם, אשר לא עזב חסדו ועמיתו מעם אדוני, הנה, הקדוש ברוך הוא נתן לו את ה... נתן לו בדיוק, זה פלא פלאות, איך שהשם יתברך, ימציא לו בדיוק את, ה... את הדבר הזה. ואז אחר כך, כתוב בפסוק, יש ההמשך, כתוב, ולרבקה אח ושמו לבן. וירוץ לבן אל האיש, החוצה אל העין.
הייתי פעם פירוש יפה, אומר אחד מחכמי ארם צובא, יש לו ספר נקרא בן דוד, הוא מביא בשם חכם שאול רבי שאול דיין, אחד מחכמי חלב, ארם צובא, אומר, מה זה בירוץ לבן אל האיש החוצה אל העין? אומר, רבותינו בגמרא, הגמרא במסכת תענית אומרת, עוד כמה מקומות, תענית דפיוד, הגמרא אומרת שאדם שהולך פסיעה גסה, זה נוטל אחד מחמש מאות ממאור עיניו של אדם, חס ושלום. ככה רבותינו אמרו. לכן, מתי זה חוזר? זה חוזר בקידוש ובהבדלה. זה אומר, זה... אז יש בזה כמה שיטות, איך זה חוזר. יש אומרים שעל ידי שאדם מסתכל ב... שמסתכל ביין, ויש אומרים ברש"י מבואר שעל ידי שהוא שותה. שהוא שותה מהכוס יין, אומר על ידי זה, זה עוזר לו גם כן לראייה. וגם רבותינו אמרו שגם כן הנרות, גם כשאדם מסתכל בנרות, זה גם כן... כן, שזה מתי... יש בזה גם עניין שזה טוב לעיניים. איך? מי שלא עשה את אותו כוונה, ומי שלא מכיר ומי שלא מכיר אותה. עצם העובדה שהוא שתה, כן? כן, עצם העובדה שהוא רואה ושהוא מסתכל. יש עניין שאדם מסתכל ב... מסתכל ב... בקוס של מצווה, יש עניין בזה, נותן עיניו בו. למה עין זה גימטריה 130. כתוב שאדם על פי הקבלה יכוון עין 130, זה 5 פעמים הוויה. 5 פעמים הוויה, כל עין זה 5 פעמים הוויה. ומצח גם כן יביט, מצח גימטריה הצלחה. גימטריה הצלחה, כן? וגם, כן, כן, וגם צמח, אותו זה, חבן שזה עניין של הצלחה, שיהיה גם גימטריה מנחם, כן, נכון, כן, אז זה, הסתכל בזה, ויש בזה עניין גדול שזה, וגם הרמה כותב, זה נאמר בקוס, טוב, היינו יבורך, אל תקרא יבורך, אלא יברך, אז זה העניין, שזה, או, עכשיו הוא אומר ככה, הוא אומר, מה זה בירוץ לבן אל האיש החוצה אל העין, אומר, זה לבן, כל כך רץ אחרי הכסף, לא עניין אותו כלום עכשיו, אחד מחמש, אפילו שהעין שלו תצא בחוץ, בירוץ לבן, החוצה אל העין, אומר מה זה העין? שהעין שלו אפילו תצא בחוץ, לא עניין אותו כלום, העיקר שיביא את הממון. ואז מה קרה? יש, רבותינו אמרו, שהם באו, אחרי שהם הבינו שהוא רוצה לקחת אותה, אמרו אנחנו בוא ניקח אותו, ורצו להרוג אותו את אליעזר. אמרו, חלילה, באו להזיק אותו. עד שמה ראו, בילקוט שמעוני כתוב, ראו אותו, ככה כותב גם הרב שבט מוסר שם בספרו חוץ של חסד, הוא כותב הרב, ויש עוד מפרשים שככה פרשו, שראו אותו איך שהוא לוקח את שני הגמלים, באיזה כוח העביר את שני הגמלים. לקח גמל על גמל באוויר. לקח שתי גמלים ככה למעלה, העביר אותם, הרים אותם למעלה. אז אמרו, זה לא יכול להיות שזה כישוף. למה? יש המעשה הידוע, ככה גמרא בתלמוד ירושלמי בחגיגה פרק שני, וגם ראשי בסנהדרין ממדלד. גמרא שמה מספרת, היה עם שמעון בן שטח. גמרא מספרת שמה שהיה איש מוחס רשע אחד, שמת, ובאותה שעה שמת המוחס הרשע, היה גם כן עוד צדיק גדול אחד. שניהם נפטרו באותה, זה נפטר, זה מת. שתיהם הלכו באותה שעה, והנה לפתע באו כנופיה של שודדים, באו התנפלו עליהם, ובאו לגזול אותם. כולם ברחו, והמיטות, עד שהם הלכו להם השודדים, אלה חזרו למקומם, והוחלפו המיטות. עכשיו, היה תלמיד אחד. צועק וצועק, אני ראיתי, זה הרב שלי. זה מורנו ורבנו ותראו, וזה השני, זה המוחס. אף אחד לא שמע לו. כולם עשו כבוד גדול למוחס, וזה התלמיד חכם, קברו אותו ככה, בלי כוונה. אומר, זה היה בצער גדול. אומר, מה קרה ככה? היה בצער גדול. עד שבא אליו רבו בחלום הלילה, אומר לו, אל תדאג. אומר, תראה מה איזה כבוד גדול עושים לי, ואיזה כבוד עושים לו. זה, אומר, אלא, לפי שהוא פעם אחת שמע בביזוי של חכם, ולא מחה. היה אחד שביזה איזה חכם, ולא מחה בו, לכן הענישו אותו פה בעולם הזה, שהוא גם כן לא ינהגו בו כבוד, מידה כנגד מידה. הוא אומר, וזה השני, המוחס הזה אמנם רשע היה, אבל היה פעם אחת עשה סעודה גדולה, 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 ואף אחד לא בא. אף אחד לא בא, מה עשה? לקח את כל הסעודה, נתן אותה לעניים.
זה הקדוש ברוך הוא שילם שכרו פה בעולם הזה, או שעשו לו כבוד גדול, כמו שהוא חיבט העניים, גם כן עשו לו כבוד גדול. אומר, אבל עכשיו תראה, זה כל הזמן נמצא בפתח של גיהנם, הציר של הדלת של גיהנם, כל הזמן נכנסת ויוצאת, כל הזמן תראה שם, שם הוא נמצא, כל הזמן נמצא שם בגיהנם. אומר לו, ועד מתי יישאר ככה? אומר לו, עד שיבוא שמעון בן שטח יהיה במקומו. שמעון בן שטח, ראש הסנהדרין, איך יהיה במקומו? אומר לו, לא, אתה לא שמעת? אומר לו, זה בדורו של שמעון בן שטח, יש לו שם 80 מכשפות באשקלון, יש שם 80 מכשפות. מלא וכזה. אומר, הוא צריך להרוג את כולם, איך הוא משאיר את כל הכישוף הזה, איך הוא משאיר אותם שם? זה מיד, איך שהתעורר, מיד על הבוקר קם, רץ לשמעון בן שטח, שמעת מה שאמרו, כך וכך, אמר לי מורי ורבי, אמר שמה יש מקום שמה, על זה שאתה לא מוחה ב-80 מכשפות האלה. זה מסכן שמעון בן שטח, מה עשה? אמר, אני מיד מטפל בעניין הזה, היה להם שמה מערה, כל המכשפות כולם היו שמה במערה. אמר להם, היו לו 80 תלמידים, כל ה-80 תלמידים, אמר להם, הביא איתם קד, וגם כן בגד, הכניס אותם, אמר להם, תכניסו את הבגד בתוך הקד, מתי שאני מסמן לכם, כולכם שמים את הבגדים, ולא להתבלבל, אתם צריכים להרים כל אחד על מכשפה אחת, כל אחד מרים מכשפה אחת. עכשיו, מתי שהם נמצאים באוויר, אין, הם לא יכולים לשלוט, הכישוף לא יכול לשלוט. בקיצור, מה עשה? ככה עשה, נכנס אצליהם אצל המכשפות, אמר להם, איזה כישוף יש לכם? זאת היא אומרת, אני במילה אחת מביאה לך מגשים שלמים, שולחנות שלמים של בשר. השנייה אומרת, אני רק במילה אחת מביאה בקבוקי יין, ככה. איזה יין תירוש, מצענבים, איפה מצענבים? זה כל השרדונה והקברנה, מה שאתה רוצה, הכל במילה אחת. אחרי שדיברו כל אחת ואחת מה יש לה, שאלו אותו, מה אתה יש לך? אמר להם, אתם רואים, יש גשם בחוץ, גשם שוטף. אני עכשיו אומר כישוף, מילה אחת של כישוף, מביא לפה 80 בחורים, כולם בגדים יבשים יבשים. אמרו לו, בוא נראה. רק אמר, סימן להם, כל ה-80 בחורים, כולם נכנסו, שמו את הבגדים הזה, ובאמת בגדים יבשים, כל אחד תפס מכשפה אחת, הרים אותה ככה למעלה, עכשיו אחרי שמרימים, אין להם כוח. כל הכוח של הכישוף, זה נמצא רק למטה. אתה מרים אותם, כבר אין להם יותר כוח. אז בקיצור, ואז אחרי זה הגמרא שמה מספרת, זה דבר נורא מה שאחרי זה קרה. הגמרא מספרת, בסוף באמת הרג את כולם. את כל המכשפות האלה הרג אותם ביום אחד. אף על פי שלא תולים, לא הורגים ביום אחד, לא הורגים יותר ממת אחד, אבל זה צורך שעה. לצורך שעה, בדין יש להם כוח לגדור גדר, כמו שנפסק להלכה בחושם משפט סימן ב', הגמרא בסנהדרין מ"ו והאריכה בזה. כל אופן, אז הוא, שמעון בן שטח, הרג אותם. אחרי זה הגמרא מספרת שהיה הבן שלו של שמעון בן שטח, הם באו קרובים של אחת מהמכשפות וכיוונו את עדותם. אמרו בדיוק איך להעיד עליו עדות, העידו עליו שהוא חייב מיתה, הבן שלו. קיצור, ככה כיוונו ובאו שני עדים, העידו בבדין, זה חייב מיתה. בא להיסקל, הוא בא ואמר, בא הבן של שמעון בן שטח אמר, אם הוא עשה את העוון הזה, לא תהיה מיתתו כפרה. ואם אם לא עשה את העוון, שמיתתו תהיה כפרה. זאת אומרת, כל כך היה בטוח שהוא לא עשה שום עוון. הם שמעו את זה העדים, מיד חזרו בהם. אמרו, לא, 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 לא. כל מה שאנחנו אמרנו, זה בגלל שאנחנו קרובים. אבל יש לנו הלכה. כיוון שהגיד, שוב אינו חוזר ומגיד. כיוון שמעידו בבדין, לא יכולים יותר, אפילו שנתנו טעם לדבריהם, ובסופו של דבר, נהרג בנו של שמעון בן שטח. בטעות, הרגו אותו. ולכן לא סתם כתוב במשנה, במסכת אבות כתוב, שמעון בן שטח אומר, שים לב מי אמר את זה, שמעון בן שטח אומר, הווה מרבה לחקור את העדים, שמה מתוך דבריהם, תמצא מהם שקר, חס ושלום. בכל אופן, מה למדנו? שהכישוף באוויר, הוא לא שולט, באוויר לא שולט. ישנה עוד גמרא, במסכת סנהדרין דף סמחזן. הגמרא שמה מספרת על המורה זעירי, אחד מהמוראים, קראו לו זעירי. אז זה עירי הצדיק הזה, יום אחד קנה חמור, רוכב על החמור. פתאום הוא מגיע למים, איך שהוא מגיע למים, מתהפך החמור, נהפך להיות כמו גשר, כמו חתכת עץ. מראה, חזר מיד למוכר, אומר לו, מה?
קניתי לך חמור, תראה מה קרה. אמר לו, מה, אתה לא מבין? אתה לא יודע שכל דבר שקונים פה, צריך לבדוק אותו במים? למה? כי הכישוף במים לא עובד. אתה מגיע למים, אין כישוף. אז לכן, אה? בנביא, בזמן שאול, כן. ואיך אתה עמד על זה, אמר, בתוכנית העין, אפשר לדעת אם זה באמת כישוף? נכון, זה גם אפשר לדעת בגלגל של העין, נכון. אבל חוץ מזה, במים אתה יכול לבדוק כל דבר, אתה בודק אותו במים. לכן, אמרו לו, לולא שאתה זעירי, שאתה תלמיד חכם, שאתה אדם חשוב, לא הייתי מחזיר לך. רק בגלל שאתה חשוב, אני מחזיר לך את הכסף, אבל מכאן אולי הבא תיזהר, תמיד תבדוק במים. וזה פירשו, יש ספר עיון יעקב, על עין יעקב, אומר דבר מאוד יפה. אומר, זה מה שאמר דוד המלך עליו השלום. לדוד, מזמור, לאדוני הארץ ומלואה, תבל ויושבבה. קדוש ברוך הוא ברא איזה עולם, פשי, תבל ויושבבה. אבל תגיד, אולי לך תדע, אולי הכל פה כישוף. הוא אומר, מה אתה מקשקש? כי הוא על ימים יסדה, ועל נערות יכוננה. הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם שלו על המים. על המים לא יכול להיות כישוף. איך שאתה מגיע למים, לא יכול להיות כישוף. יש בזה פירשו גם, עוד דבר, יש אצל יוסף הצדיק, הרי כתוב שהשליחו אותו, הבור ריק, אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. שואל רבנו הרמב"ן עליו השלום, פרשת וישב, אומר, איך אם הם רואים, יש פה נחשים ועקרבים, ואתה רואה שהוא ניצל מהנחשים ועקרבים. איך יכול להיות הדבר הזה שהוא כל כך צדיק? איך הם השליחו אותו לכזה מקום? אתה רואה שהוא ניצל איך הם המשיכו למכור אותו? איך הם רוצים להרוג אותו? אתה רואה, הרי יש לנו הלכה. יש לנו הלכה, גמרא ביבמות, והלכה באבן עזר סימן י"ז, נפסק להלכה. אחד שהשליחו אותו לבור שנחשים ועקרבים נמצאים בו, מעידים עליו שמת. למה? הייתי דצייצה, כיוון שהם מרוב דוחק, הם מרגישים שהם מרגישים מאוימים, בא מישהו בא מתחיל איתם, לכן מעידים עליו שוודאי הוא מת. אז הוא אומר, הנה, יוסף הצדיק נכנס, אתם רואים נחשים ועקרבים, איך אתם רוצים להרוג אותו? אבל יש כאלה שאומרים שהם חשבו, כל האחים שלו חשבו, שהוא, יוסף, אתה יודע למה הוא לא מת? בגלל שכל זה מחמת כישוף. ולכן התורה מדגישה, והבור ריק, אין בו מים. שבגלל שאין בו מים, אז יש בו נחשים ועקרבים, אז הכל רק בגלל כישוף. אם היה בו... כן, זה כתוב, נכון, נכון, כן, נכון. יש כאלה באמת שאומרים שבאמת שזה היה עמוק והם לא ראו את הנחשים והקרבים. אבל ככה ראיתי אחד מהמפרשים שאומר, שהבורק אין בו מים, אומר לכן התורה מדגישה אין בו מים. למה התורה אומרת אין בו מים? שכיוון שאין בו מים, אז מילא אין כישוף, אז מילא הכישוף יכול לשלוט. יכול להיות כישוף, אז לכן גם פה אותו דבר. כן. נכון. יפה, כן, יפה מאוד, שגם קינים זה היה שם... יפה, שם כתוב שהם באו נלחמו על המים במכת קינים, נכון מאוד. אז בואו רק נסיים את העניין. אז לכן, אז גם אליעזר, לבן ראה ככה שהוא נמצא גם על המים, נמצא על העין, לקח את הגמלים האלה, והוא בא ושם אותם באוויר. אז דבר ראשון, הוא לוקח אותם באוויר, באוויר אין כישוף, ודבר שני, הם נמצאים על המים אין כישוף. ראה שיש לו כוח כל כך גדול, ואז לכן אמר, והיו שם לפניו לאכול. מה אמרו? אמרו, אנחנו לא יכולים עליו, מה נעשה איתו? אמרו, אנחנו נשים לו סם המוות. ואז הם חשבו לשים לו סם המוות כדי להרוג אותו. כן? עד שבא המלאך, כמו שרבותינו אמרו, והפך את זה ושם את זה לבטואל. כן. יש אולי רק עוד דבר קטן, נגיד. כן. יש אומר, אחרי זה כתוב, כן, סוף הפרשה, פרשה מסיימת, אומרת לנו את כל בני ישמעאל, כתוב שם, ומשמע ודומה ומסע, הדד ותמה יתור נפיש וקדמה. אומר הגאון חידה בשם רבנו אפרים, אומר, מה זה משמע ודומה ומסע? אומר, אדם ששומע חס ושלום את חרפתו, והוא שותק, אומר, זה מסע, אמנם זה מסע, אבל בסופו של דבר חדד, הוא התחדד בתורה, ותמה, זאת אומרת הוא ידבר, תמה זה לשון דיבור, הוא ידבר, יתור נפיש וקדמה, הוא ישמור, יתור זה בלשון ארמית,
זה לשון שמירה, הוא ישמור את הקדמה, את המצוות שהם באו מקדמונו של עולם, על ידי שהוא שותק לאלו שמגדפים אותם.